השם חם. חם, הוא שכב על הרצפה. בוא, תן לי יד. תגיד לו להסתובב. תסתובב? תסתובב? איזה סיפור. תן לי יד. ראית איך נתן ליד? הנה, הוא כבר נותן לו ללטף אותו. כן. כל הכבוד. איזה מתוק. כזה מה? תן לי יד, שב, תסתובב. כן. סיבוב כלב, טוב. כן, טוב, תן לי יד. הנה. עוד פעם יד. הנה, יד השנייה. איזה מתוק אתה פונצ'ו. כל הכבוד, אבא. וואלה, הוא שיתף איתך פעולה. בוא נפונצ'ו, בוא, תן לי יד. תן לי יד שנייה. יפה. עכשיו תסתובב. פונצ'ו תסתובב. אתם מביאים לנו אותו ככה שמתרגל. זהו, לא? איפה זה? איפה? שב. תן לי יד. פונצ'ו. הוא לא נותן סתם, אבא. כן. פונצ'ו, תן לי יד. תן לי יד שנייה. עכשיו. תסתובב. מה יש לו? לא. זה קופץ לו לפעמים. קופץ לו. כן, הוא לפעמים מדבר והשיער נכנס לו לפה. בוא פונצ'ו. הנה. פונצ'ו. הוא אוהב את זה, אה? זה דברי זה? זה? כן, זה עם... זה בני. זה חליפה... תן לי יד. על בסיס אור. פונצ'ו, תן לי יד. כן. פונצ'ו, תן לי יד. כן. אתה יודע שזה רצועות של כבד עוף, לא פלא שהוא אוהב. מה, אתה יודע כמה דבר כזה עולה? 17 שקל. ואין פה כלום. פונצ'ו, יש פה תן לי איזה יד. אולי... פונצ'ו, תן לי יד. לא, תקום, אבא, תקום. יא, קום. בוא לפה, אבא. לא כל יום. בוא פונצ'ו. קפוץ. תפס את זה. איזה קרן. מה ההבדל בינו לבין ליידי? ליידי פונצ'ו. כזו מוזנחת, כזו הנה. מגעילה. פונצ'ו. גם כשהוא כאילו... לא פעם. וואי. כל הכבוד. גם